מהי למעשה הידרופוניקה? הידרופוניקה, חיבור של שתי מילים, הידרו ופוניקה. המילה הידרו, הפירוש שלה הוא תמיסה, והמילה פוניקה, הפירוש שלה בלטינית, הוא למעשה עבודה או עמל או סבל, נגזר מהמילה פונוס. אז חיבור של שתי המילים, למעשה מתאר עבודת מים. זה הפירוש המילולי של המילה הידרופוניקה. ומה הפירוש המעשי, התכלסי? הידרופוניקה היא גידול ירקות או צמחים ישירות על גבי מים, כאשר המים מאושרים בחומרי תזונה, בדשן. זה האוכל של הצמחים. בנוסף לזה, אני צריך להעשיר את המים בחמצן, ככה שהם לא יהיו אנוקסים, שלא יהיו בסביבה שהיא ללא חמצן והשורשים לא יצליחו להתפתח כיאות. פה אנחנו רואים דוגמה למערכת הידרופונית, שהצמחים גדלים בתוך קופסה. זו שיטה שנקראת DWC, Deep Water Culture, ולמעשה השורשים של הצמחים דבולים בתוך המים. הגובה של המים יכול לנוע בין 15 ל-30 סנטימטרים, במקרה של השיטה הזו, פחות או יותר, וכדי שהמים לא יעמדו ויהיו חסרי חמצן, יהיו אנוקסים, אני מוסיף מפוח אוויר, מפוח אוויר ממש כמו שיש לנו באקווריומים, והוא מזרים אוויר, שכמובן האוויר מלא בחמצן, אל סביבת בית השורשים, וככה הצמחים גדלים בצורה תקינה ונאותה. עכשיו אני אחשוף בפניכם את השורשים. שימו לב איזה יופי השורשים נראים פה. שורשים לבנים, בריאים, מה שמעיד לי על זה שהגידול הוא גידול נכון, גם כן ברמת הדשן, ברמת החמצן, ברמת הטמפרטורה, ולמעשה השיטה הזו, שיטה מאוד מאוד פופולרית, ואפשר לראות פה צמחים שונים, כמו מיזונה ורוקט ותצוי וסלרי, שגדלים ביחד על אותו דשן, אין לנו שום בעיה לעשות את זה. מאחוריי אפשר לראות שיטה נוספת שנקראת NFT, או גידול בתעלות, שבה הרעיון, יש לנו מיכל של מים, המים זורמים אל הצינור העליון, במקרה הזה כמובן, זה יכול להיות גם כן בצורת שולחן, כלומר שאני יכול להניח את התעלות על גבי שולחן, במקרה הזה של גידול ורטיקלי, המים עולים לצינור העליון, ובגרביטציה חוזרים חזרה אל המיכל. המיכל מאושר גם כן בדשן, ולמעשה החמצן מגיע פה מהנפילה הקטנה בין הקומות השונות. בנוסף לזה, גובה פני המים בתוך התעלות הוא מאוד נמוך, הוא מאוד קטן, הוא משהו בין סנטימטר לשניים, לא יותר מזה. אז בגלל שבאמת השטח פנים הוא מאוד קטן, יש לנו דיפוז, יש לנו כניסת חמצן בצורה דיפוזית אל תוך המים הזורמים, וכך בעצם שורשי הצמחים מאושרים בחמצן. בואו נשלוף צמח אחד, יכולים לראות את הסלרי הזה שגדל בצורה נהדרת. במקרה הזה לא הוספנו חמצנית, לא הוספנו מפוח אוויר, אבל הנפילה של המים למעשה מספקת לו את כל מה שהוא צריך מבחינת דרישות החמצן של השורשים. אז אנחנו נרחיב בשיעורים הבאים על השיטות השונות, על השיטה של הגידול במים עמוקים, ב-DWC ובגידול בתעלות, ב-NFT, ונראה צורות שונות ומשונות שניתן לגדל בהם. אנחנו נלמד עוד על הרבה שיטות, אבל הרעיון הבסיסי שמועבר פה היא למעשה שניתן לגדל ירקות אך ורק על גבי מים, אין צורך באדמה או שום תיווך אחר, והצמחים יכולים לגדול בצורה תקינה ובריאה לחלוטין בשיטה הזו, ומעבר לכך, בגלל שאני מגדל בצורה מאוד מבוקרת, אני יודע בדיוק מה אני מכניס לי לתוך המים, יש לי רק שני פרמטרים עיקריים שאני צריך למדוד. מהי כמות הדשן ומהו ה-pH, מהי החומציות. אבל על כל הדברים האלה אני אדבר בהרחבה בהמשך, אבל בגלל שבאמת יש לי מערכת שהיא מבוקרת, אני יכול לגדל את הצמחים בצורה אפילו הרבה יותר טובה, והגידול הוא הרבה יותר מהיר בהשוואה לשיטות גידול אחרות. אז זהו, זה כרגע ההסבר לגבי מהי הידרופוניקה. בהמשך אנחנו נרחיב על השיטות השונות ונגלה את הקסם.